היומית עם הרב יצחק פנגר. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי שאולי חיון. שאולי גר בהתנחלות, בגבעה, סני יעקב. איפה זה אתם שואלים? שכם? שמאלה, משהו כזה. אבל עובר חיים מאוד מאתגרים, עם אבא מאתגר, עם חיים מאתגרים, כמו של כולנו, אבל אולי קצת יותר. בואו נקבל קצת מושגים, לראות איך אפשר לצאת מזה, לא רק טוב עם עצמך, אלא גם לעשות טוב גם לאחרים. אז שאולי, מה נשמע? ברוך השם. ספר לי קצת מי זה שאולי. מי זה שאולי? להתחיל מהיום. היום אני, ברוך השם, שאולי חיון, בן 44, נשוי ואבא לעשרה ילדים. גר בגבעה. עוד מעט 11, כן, גר במה שנקרא ההתיישבות הצעירה. כן. מה שהעולם קורא מאחז בלתי חוקי. זאת אומרת, אתם מגיעים לאיזשהו גבעה, רואים פוטנציאל, שמים שם פחונים, קרוונים, איפה זה? שמים שם, לא, בעבר זה קודם כל המקומות האלה קמו עם אישור של הממשלה וכאלה, אבל בתאום, לא אישור. כן, בהתחלה זה גרים באוטו, ולאט לאט האוטו הופך להיות בית כנסת, ומרחיבים עוד מבנה ועוד איזשהו מבנה פחון, אוהל, והיום ברוך שם זה יישוב של מעל 45 משפחות. סתם, אני תכף נגיע לזה, כי כן. זה הסוף של הסיפור כמעט, אבל כן. מה מביא אנשים, נכון, אהבת ארץ ישראל, אבל ארץ ישראל גם פתח תקווה זה ארץ ישראל, גם ירושלים, גם... כך קראתי. ואתה מחליט שאתה הולך לגור בהתנחלות, במקום של, בוא, לנסוע שם בלילה, תשלם לי, דבר על זה, אבל כאילו, לגור שם, ולגדל ילדים שם, 10 ילדים, סתם, מעניין אותי, מה עובר לך בראש, ומה מניע אותך, מאיפה המוטיבציה של יום יום לגור במקום שהוא מאתגר, כי יש לי אידיאל. מה? אז באמת יש תקופות יותר מאתגרות, שנת 2000 הייתה מאתגרת, השנה האחרונה, לפני שפרצה המלחמה, אנחנו נוסעים כל יום בחווארה, הילדים שלי נוסעים שם כל יום, אני נוסע, אשתי. מה זה לנסוע בחווארה? שמענו את זה בחווארה. היום יש מושג שנקרא עוקף חווארה, ברוך שהם פתחו כביש עוקף. אבל במשך שנים ארוכות חווארה הייתה הכביש הראשי בעצם לגבר, ליישובים איתמר, ברכה, אלון מורה, יצר. מאות מתיישבים, אלפים אפילו נסעו, היו נוסעים שם כל יום. זה כביש הכניסה לשכם במקביל, זה המון ערבים גם. וכן, יש תקופות שזה מלחיץ יותר, ויש תקופות שזה שגרה ברוכה, ברוך השם, שנוסעים. מה מביא אותך לגור במקום כזה ולהגיד לאשתך או איתך בתורוש, אנחנו הולכים לגור יד שכם. אשתי יותר קיצונית. לחיוב. מה שמביא אותי, כן. מה שמביא אותי זה באמת, זה שילוב של כמה דברים. קודם כל היה מאוד חשוב לנו חברה תורנית, ובאמת מקום בריא לגדל בו את הילדים. זה נשמע מוזר כשאתה אומר אני הולך לגור במקום שלצערי הרבה מהחברים שלי נרצחו, ותלמידים שלי וכל מיני כאלה. אבל בסוף ביום יום, אתה חי במקום שאתה יכול, לא יודע מה, להשאיר את האופניים של הילדים בחוץ כדי לקשור אותם, ואתה יודע מי השכנים, אתה יודע שהילדים שלך לא ייפגעו חלילה, ואתה יודע שאתה יכול לבקש משכן את האוטו ולקחת את המפתחות בפנים, אתה יכול לנסוע. זה חוויה, יש שער, אי אפשר לגנוב, סתם. אין שער, או יש שער? לא, יש שער. אבל אני אומר, זה בחוויה ש... מקום שאתה מרגיש קצת כמו קיבוץ כזה של פעם, מקום כולם חברים, כולם אווירה של משפחה, אווירה מאוד נעימה. אז זה הדבר הזה. בנוסף כמובן, הערך הגדול של התיישבות. ובכנות, היום רואים את זה הכי חזק. אנחנו בסוף שם בשביל כפר סבא ורעננה ופתח תקווה. אין לכם בעליות כביכול, מה אנחנו עכשיו המחנה הצבאי, אני כביכול, אני מקצין, כן, בשר תותחים כזה, כאילו אנחנו פה כדי ש... אני רואה בזה שליחות. יש אנשים שעושים את זה בשירות הצבאי שלהם, יש אנשים שעושים את זה בכל מיני דברים אחרים, אנחנו עושים את זה בחיים שלנו. ועם השנים ניסחתי מושג, כל אחד פחד מהערבים של השכן. אני היום נוסע בחווארה, אני מרגיש ממש ממש סבבה. אני נוסע לירושלים, אני נכנס ללחץ. מעניין. אני יכול להיכנס עם שכם אם צריך, בכיף, לטייל עם הילדים שלי ככה יד ביד, אבל אני נוסע עכשיו ללוד, אני... מה, זה בגלל הרגל? פשוט אני חושב שזה... אני רוצה לקחת את זה לחיים. ככה אני יכול להתמודד עם פחדים. זאת אומרת, יש לי פחדים מדבר מסוים, חרדות מדבר מסוים. אתה רוצה להיפטר או להילחם בחרדות? תעשה אותם, זאת אומרת, מעשים מבטלים חרדות, נקרא לזה ככה. אני חושב שזה יותר המקום של ביתו של אדם, זה מבצרו. בסוף המקום שאני מכיר ואני יודע ואני חי שם וגדל שם, הוא הבית שלי. כשאדם עושה את זה כל יום, אז אי אפשר כל הזמן כאילו לחיות בפחד הזה. אז יש איזשהו משהו שהמוח עושה את זה, סיפור מפורסם על רבי עם חסידים שניסו לחצות את הגבול בעגלה, וכל הדרך העגלון...
הם צוחק עליהם, מה אתם בוכים, בוכים, אומרים תהילים וזה, ואז כשהם מגיעים לגבול ממש, אז קצת מתאים לאלול. העגלון התחיל לבכות ולצרוח. אז אומרים לו, מה זה? אז אומרים, אני עושה את זה כל יום, אני לא יכול לבכות כל יום ולהיכנס ללחץ הזה, אבל בסוף כשאני בגבול, אני בלחץ. אז יש רגעי משבר, כשאנחנו בגבול. אבל ביום יום אתה חי את החיים, זה מה שאתה עושה כל יום. מעניין, טוב, בוא נלך אחורה עכשיו. חוזרים חזנה, 40 שנה אחורה. שאולי גדל בבית. שאולי גדל במזכרת בתיה. נולדתי רביעי מתוך 5 פלוס 1 אחים. יש לי עוד אחות שנולדה מהנישואים השניים של אמא שלי. נולדתי במזכרת בתיה למשפחה ספרדית, ממוצעת, מסורתית. אני גם קורא לזה קידוש ודודו טופז. וספר תורה ולים. ואבא היה, כשאני נולדתי, כבר נולדתי בתוך מציאות של אבא אלכוהוליסט. אבא יהודי יקר וטוב, אני מאוד מאוד אוהב אותו. אנחנו בקשר טוב, ברוך השם, כל יום מדברים, אבל היה תקופה קשה כשהיינו ילדים, ולא היה לי כלים להכיל את זה. איך ילד לאבא אלכוהוליסט מרגיש? זאת אומרת, אתה מודע לזה, אתה חווה את זה, איך זה בא לידי ביטוי? זה לא מקום של מודעות כמו שזה מציאות. קצת כמו שדיברנו מקודם, זאת המציאות, אתה חי, לא הכרתי מציאות אחרת, אני נכנס לתוך מציאות שמדי פעם, לפעמים זה לעיתים רחוקות, לפעמים זה יומיומי, שאבא משתכר, לא מצליח להחזיק את עצמו. היום כשאני כאיש טיפול, אני כבר יודע מה ההשפעה של זה, חומר משנה תודעה וזה, אבל לא מצליח, מכור לדבר הזה. לטיפה אמרה, כשמע כן, ואולי זה החומר הכי מסוכן להתמכר אליו היום, כי הוא זמין והוא קל, ובני נוער לצערנו משתמשים בזה מגילי צעירים, והוא חוקי. ופתאום אבא נופל במדרגות, או אבא מתחיל לצעוק. ברוך השם לא היה אלימות בבית, אני זוכר פעם אחת בחיים שאבא שלי נתן לי סתירה, וזה כזה אירוע שאני... אבל זה קשה, אני... דווקא יותר כן סיפור מעניין. תור ילד, פחות הייתי בורח מזה, הולך לשחק עם אח שלי למטה, יש לי אח ממש מתחתיי, שהיינו בקשר מאוד קרוב, עדיין קשר מאוד קרוב, אני חושב. בכלל, זה מאוד גיבש את האחים, כי היינו מאוד לבד בהמשך החיים. זאת אומרת, בשלב כלשהו ההורים התגרשו, בגיל 5 ההורים התגרשו, ומגיל 3 כבר שלי יצאנו מפנימיות, אח שלי הקטן היה בגיל שנה. והיינו די לבד בעולם, זה מאוד גיבש אותנו. התחלתי לספר, היה מקרה שבגיל 12 אבא שלי הכיר מישהי והיה בקשר איתה, קשר מאוד רציני יחסית, ואז הלכנו לשם שבת, שבת בצהריים, אני ואח שלי יורדים, כל האחים, לא רק אני ואח שלי הקטן, כל האחים הגדולים לא היו, כן. ו שבת בצהריים, אחרי סעודת שבת כזה, אחרי החמין, מה שנקרא, ירדנו למטה, אני ואח שלי לשחק, לא מכירים את המשפחה כל כך, וזה, אנחנו נשחק שנינו כזה, אני זוכר את זה ממש, זה כזה שדרה כזו יפה של שביל עם ספסלים וזה, ואנחנו רואים איזה מישהו שוכב על ספסל, והוא נראה קצת לא מאה, ושם חלי, כאילו, זה אלף מהתשובה. זה... ככה כל מיני קטנות התחלנו לזרוק עליו כזה, בתור שני ילדים שעממים בעיר, ואז התקרבנו וגילים שזה אבא. וואו. וכן, זה סוג של טראומה שמלווה אותי. וזו חוויה לא פשוטה, כי זה היה קורה שאבא נופל, צריך להרים אותו הביתה, כל מיני כאלה דברים. וברוך השם, במשך השנים אבא גם עבר גמילה וגם זה, אבל זהו שנים מאוד קשות, הרבה שנים של לבד, שאין לך... עם מי להיות. איך ילד שגדל בפנימיות, זאת אומרת, אולי יש לו עוד ילדים קצת כמו בפנימיה, אבל הוא מרגיש שונה, הוא מרגיש ש... מה, איך שורדים מצב כזה? קודם כל, בגילאים האלה זה פנימיות רווחה. זה לא פנימיות של ה-Society של חיל האוויר. אז רוב החברים זה סיפורים קשים של אבא רצח את אמא והתאבד מול העיניים. וכאלה סיפורים. באמת היה מאוד מאוד קשה, זאת אומרת, בעצם המציאות הנורמלית הייתה שאנחנו לא בבית. היינו פעם בשלושה שבועות חוזרים הביתה, וגם אז השלבים שהיה אסור להיות עם אבא לבד, רק עם סבתא או כל מיני כאלה. עם תור ילדים קטנים, פעם בשלושה שבועות לחזור הביתה. אין לך בית, הבית שלך זה הפנימיה. יש עוד שאלה, סתם תחשוב עליה. ילדות קשה, יתרון או חיסרון? וואו.
אני חושב שזה מאוד מאוד תלוי מי האנשים שסביבך. אוקיי. כי יש עולם, בעולם הטיפול יש מושג שנקרא מסע הגיבור. שאדם יוצא לאיזשהו קריאה, הוא יוצא אליה, ואז יש דרכונים מפחידים וכל מיני כאלה. אבל יש גם את הקוסם ואת הפייה הטובה ואת האנשים הטובים שפוגשים אותך בדרך ועוזרים לך. וזה מאוד מאוד תלוי, כי אני חושב שילדות קשה בהכרח מבגרת יותר. התמודדויות מבגרות אותנו, מלמדות אותנו על החיים. אבל כשיש אנשים טובים בדרך, אתה בעצם יכול להגיע לנקודות של אור ולמצוא בעצמך כוחות, והם גם הופכים להיות מודל לחיקוי בשבילך, לעזור לאחרים. וואו. כי מן הסתם, אתה יודע, אתה רואה סתם בפניית הרווחה, כולם עם סיפור דומה, ויש כאלה שיקחו את זה, שוב, לא מתוך האשמה, אבל יש כאלה שיקחו את זה לקורבנות, ובגלל זה אני ככה היום, לכן אני עבריין, לכן אני אלכוהוליסט, לכן, יש כאלה לקחו את זה, שוב, למעולם של טיפול בכלל, לתקשיב, זה מה שעברתי, ואני עכשיו ממנף את זה, כי אני מבין את החבר'ה האלה יותר טוב מכל אחד אחר. זאת אומרת, יש כבכל סיפור מקבילים מאותה סיטואציה כמעט. כן. מה יכול לעזור לבן אדם להחליט? אני רוצה את הגיבור ולא הקורבן. שאלה טובה. אני אגיד שבאמת כשאדם נמצא בסיטואציה כזאת מורכבת, באמת זה רגע של בחירה. מה אני עושה עם זה? כי תמיד אנחנו אומרים באחים שבמסלול הרגיל כולנו צריכים להיות נרקומנים, זרוקים בתחנה הישנה בתל אביב. והרבה פעמים זה לא היה רחוק משם. ולא יודע מה, שבורים או עבריינים או כל מיני כאלה, וברוך השם כולנו הצלחנו להקים משפחות וכולם אנשים טובים ומועילים לחברה. ובאמת זה הדבר הזה של להבין, רגע, הקושי שאני מתמודד איתו, גם להסתכל סביב, זה תמיד נראה זה שכאילו החיים שלי הכי קשים בעולם. המזוודה שלי הכי קשה ומה שאני עובר עליי אין יותר קשה, ואז אתה פוגש מישהו שאבא שלו רצח את אמא שלו והתאבד מול העיניים, אז אתה אומר, רגע, אני בסדר. אני עובד בסדר טוב. כן. כל מיני דברים כאלה, ולא חס ושלום להתנחם בצרה של האחר, אבל להבין שכל אחד יש לו את המזוודה שלו. לקבל גם פרופורציות, אוקיי. יש מצבים קשים, ואם הוא מסתדר, אז גם אני אולי יכול להסתדר במצב שלי. ובאמת הדבר הזה של אני יכול, אני חושב שזה הנקודה של המלחמה, המאבק היומיומי באמת. בתור ילד לא ידעתי לנסח את זה ככה כמובן. אבל הדבר הזה של מה עוזר לי לשרוד, אני הייתי ילד עם הרבה דמיונות. הייתי חולם ומדמיין וזה, וזה היה בריחה מעולה בשבילי. בשלב כלשהו הפכתי לקרוא ספרים, התחלתי לקרוא ספרים, אז זה היה קריאה. זה היה ניתוק. זה היה הבריחה מהעולם הזה, למצוא לך את המקומות שמביאים לך כוח, שנותנים לך כוח. כי זו בריחה חיובית, אתה יודע, יש כאלה שבורחים לשוב. בסוף הכל זה בריחה. או לאישון, אבל בריחה למשהו של דמיון, או של קריאה, או של זה נהדר. בסוף הרבה מההתנהגויות שלנו הם בריחה או תגובה להם איזשהו כאב, אבל באמת המקום של לקחת את הכאב ולהגיד, זה המציאות שלי, אני לא מפחד ממנה. אני חושב שלהישיר מבט, קצת כמו שמזכה לך עכשיו, ולהגיד, להבדיל, ולהגיד, זה הכאב שלי, ואני מחבק אותו, אני אוהב אותו, וזה הניסיון שלי, והיום אני כבר יודע להגיד במילים של מאמין, שאם זה הניסיון שלי, יש לי גם כוחות להתמודד איתו. מדהים. עכשיו בואו נצלול איזשהו עומק באמת קשה. בשלב מסוימת אפילו עובר לך מחשבות די מהחיים האלה, נכון? מתי זה היה? בגיל 16. נגיד שהיה שלב בחיים שרציתי לחזור בתשובה בגיל צעיר מאוד, בגיל 11, ניסיתי להחזיר את כל המשפחה בתשובה, דווקא בגלל שהרבה מאוד אנשים טובים שעזרו לי בדרך, היו אנשים שומרי תורה ומצוות. וזה איכשהו כנראה התחבר לי בראש, רגע, זה האנשים הטובים הנפלאים, אז אני רוצה להיות כזה. עשיתי מאוד לשכנע את אבא שלי ללכת לישיבה. ואז הלכתי לישיבה תיכונית, והעיפו אותי משם. ואחר כך עברתי ללמוד במקווה ישראל, תיכון חקלאי. וזו הייתה תקופה קשה, כי אבא שוב היה בקשר וממש עזב את הבית. אז היינו ממש לבד. אני זוכר שבכיתה י' קיבלתי את התעודה, חזרתי הביתה, פשוט לא היה לי למי להראות אותה. אז איפה אימא בתמונה? אימא היה שלב בחיים שהתנתקנו לגמרי. אימא התחתנה שוב, והיה אסור לנו ללכת לבקר אותה אז. עולם הרווחה לא מכיר את המושג תשובה. והבעל שהיה אז, היה לו את סיפור של אלימות בעבר, והם פשוט לא הסכימו שנפגוש אותה, תקופה. אחר כך ברוך השם זה הסתזה, ואנחנו בקשר ברוך השם, אבל זה השנים של, ממש כמה שנים של ניתוק מאמא. וזהו, בגיל 16 מצאתי את עצמי די לבד בעולם, כזה, אין למי להראות תודה, אין אפילו מי לבקש 50 שקל לאוטובוס, אז זה עוד 20 שקל, לא יודע כמה זה היה. ואיזושהי נקודה של ייאוש, מצאתי את עצמי בלי חברים.
עם חברים מאוד טובים שהיו לי, הדבר ככה הרגשתי. עד היום אנחנו בקשר ברוך השם, אבל ככה הרגשתי, הרגשתי מאוד מאוד בודד. ואני זוכר את עצמי, ממש מקווה ישראל זה כפר נוער ענק. ואני זוכר את עצמי הולך למגדל מים במטרה אחת, לרדת ממנו לא בסולם. וואו. אם הייתי יודע שיום אחד אני אהיה סבא, אז... אבל אז היה נראה שחור. אין כאילו, החיים קשים. זה, איך אמר לי פעם מישהו, זה לא מסובך, זה קשה. אוקיי. וזה המצב, ועם זה אני צריך להתמודד. ווואלה, אין לי כוח לזה. אין לי כוח, אין לי מה לעשות עם זה, זה לא בשבילי. ואני... זהו, יצאתי, הלכתי עם, אני זוכר מהפנימיות, הייתי בפנימיה שם כמובן. יצאתי מהפנימיות, הלכתי עם מגדל מים. וטיפסתי על גדר טייל כזה כדי שלא יגיע אליו, טיפסתי על הגדר, לא אכפת לי להיקרה, וזה מה חייני, איך למות עוד שלוש דקות כאילו. מה זה שריטה? זה מה שמטריד אותי. וטיפסתי על המגדל המים, והיית תחושה מאוד מאוד קשה, שפרידה מהעולם, וכאילו התחלתי, מה אני אגיד, למשפחה, לאחים, לאבא שלי. וואו. מאוד אוהב את כולם, אבל בסוף כאילו אני לא יכול לשרוד פה. גם קצת מצחיק, כי כאילו כלפי חוץ שידרתי כל הזמן, הכל סבבה, אני איש שמח וזה, החברים הקרובים ידעו שאני דיכאוני קריטי, אבל חוץ מהם אף אחד לא. אז אחרי טיפסתי על המגדל מים, הגעתי ממש עד למעלה מפחיד, זה היה גבוה ממש. וואו. מגדל כמו של עיר כזה, הגדולים שיש בעיר, ואני עומד למעלה. והאמת היא שאני מרגיש כל כך נחס, שהחיים שלי כאלה דפוקים, לא יודע אם הרב זוכר, אבל היה באותה תקופה מישהי שניסתה להתאבד מכל בו שלום. יום או יומיים קודם, אני זוכר ממש את התמונה בעיתון, והיא נפלה על אוטו אדום, ובעל הרכב טבע אותה. היא לא מתה, ופשוט הרגשתי כאילו, שאולי אם אתה מתאבד, החיים שלך כל כך נחסים, זה מה שקרה לך, אתה תיפול על הגדר תאי למטה, ואתה לא תמות. אתה פשוט תהיה נכה, ויהיה לך רק יותר גרוע בחיים. ובחסד השם, עברה שם בדיוק הבת שירות. של הבית ספר, ואתה אותי שם למעלה, שאול לי מה קורה? צרחה כזה וזה. כנראה הבינה מהמחשבות, אמרתי, לא, עליתי להסתכל על הנוף. סלפי, אבל סלפי על המגדל מים. וזהו, ירדתי, ואז היא הראתה לי, היא הלכה להתייעץ עם הרב שלה, זה הרב ישראל עשר, הרב שפתח תקווה אז. היא הראתה לי איזה קטע מהזוהר. שמי שלוקח את החיים שלו בידיו, זה גיהנום שלו, זה שמשהו סבל פה, הוא ממשיך שם רק יותר חזק, ואז התעצבנתי עליה, זה היה לפני התשובה. אפילו להתאבד, אתם לא נותנים הדוסים. לא השארתם שום תקווה כבר. אפילו לזה אי אפשר, לברוח. ואז התחלתי לחפש, טוב, אז מה אני עושה? כי לסבול יותר אני לא רוצה. אז מה אני עושה? מה אני עושה עם החיים שלי? זה עכשיו המצב, הוא לא טוב. השואל תחתיות ומתחת לו. אני רוצה אותה שני לדקה, כי אנחנו צריכים... אפשר לזהות מישהו שנמצא במצב קשה? מה היית עושה? אם היית יכול לזהות ילד כזה, בחור כזה? מה לעשות במצב כזה? אתה רואה מישהו מתחיל להסתגר עם עצמו? מה היית ממליץ למישהו שהוא רואה שהוא קצת במצוקה לא לעשות? כשאנחנו רואים מישהו אחר במצוקה, אני חושב שהדבר הראשון זה להיות שם בשבילו. לא לשפוט, להכיל, לקבל. לתת לו את הרגשה שיש מישהו שרואה אותו. כי אני חושב שמה שהביא אותי למקום הזה, ואני רואה את זה גם היום הרבה פעמים בקליניקה, כשבאים מטופלים שנערים בעיקר, שזה הסיפור שלהם, שהתחושה שלהם זה שאף אחד לא מבין אותי בעולם, ואני לבד. והבדידות זה, אני חושב שזה הדבר הכי נורא שיכול להיות היום. אוקיי. והיא קיימת. היא קיימת דווקא היום בוואטסאפים ובפייסבוק, כל הזה, התחושה של אני לבד ואף אחד לא באמת מבין אותי יכולה מאוד להיות. אז שמישהו יהיה שם להקשיב, להכיל, לשתף, ומה הייתם על הבחור הזה? עובר אותו מחשבה בראש, בוא נחיים שלי על הפנים. חיים שלי על הפנים. אין לי למה לחיות, לא יודע מה להגיד לך. לא סבא גם, לא בא לי להיות סבא גם. אתה אומר שזה היה מחזיק לך אותי. אפשר גם לדאוג לאחרים, סתם. הדבר המרכזי זה שיש שעון בעולם. יש שעון שדופק ומתקתק. טיק, טיק. והדברים עוברים. כשהייתי צעיר היה כזה שיר, אל תדאג חבר יותר גרוע. אבל באמת גם יהיה טוב. ואנחנו מתפתחים, ואנחנו גדלים. ואין לנו מושג כמה טוב מחכה לנו בדרך. היום, אני חושב שיש כזה מושג, כשמישהו חוזר בתשובה, אז אומרים לו שקוייר, שקוייר. בבדיחה אצל האשכנזים, שקוייר זה תשכח, תשכח את העבר שלך. חמוד. אל תחזיק אותו, תשחרר את הזה. ואני חושב אחרת. Okay. אני חושב שמי כמוך יודע שהדברים שעברנו בדרך, זה סוג של הכנה לחיים. קצת כמו, יצא לי לעבוד עכשיו כמה חיילים שיצאו מעזה,
וקצת כמו אנשים שעברו את זה, שלוחמים בסיירת מובחרת, אם אתה עכשיו ג'ובניק משק ממטרה, אז תירונות של שבועיים מספיקה לנו. כן. אבל אם אתה רוצה להיות סיירת מטכ"ל, אתה צריך לעבור תהליך של לפחות שנה וחצי, שנתיים, כדי להיות לוחם רציני. וככל שאתה עובר יותר אתגרים בחיים, זה בעצם אומר, אחי, התפקיד שלך בעולם גדול יותר. וואו. יש לך משמעות, יש לך תפקיד רציני יותר, ולכן מעבירים אותך כזה מסלול. מדהים. זה לא סתם שאתה עובר את הקשיים האלה. מדהים. טוב, שאולי, אני חושב שזה השראה לכולנו. א', תודה רבה רבה. קחו את תשומת לבכם. א', הטוב ביותר עוד לפנינו, דבר ראשון. דבר שני, כל אחד מפחד מהערבים של השכן, מה שנקרא. זה הבית שלך. אתה תתרגל אליו, הכל בסדר. אבל שיש לך משמעות למה אני עושה מה שאני עושה, אז אני מוכן גם לגור על איזשהו גבעה ליד שכם, כי יש לי משמעות. יש לי את הלמה שלי. תחפשו את הלמה שלכם איפה שאתם נמצאים. יש לו את האפשרות לבחור או להיות קורבן או להיות גיבור. מה שעברנו מחשל אותנו, בונה אותנו. אתה יכול אחרי זה למנף את זה הלאה, לא כדי להראות לכולם שאתה יכול, להראות לעצמך שמגיע לך את החיים הכי טובים בעולם, גם אם התחלה הייתה קצת מאתגרת. אז שאולי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. תראה, משתמע בעזר השם, תוכנית הבאה. אז כל טוב, להתראות.